נשאר קצת בסיפור הזה באמת של בני הנוער, 12 עד 16, ועד כמה תחלואה משפיעה על ילדים ובני נוער. פרופסור צחי גרוסמן, יושב ראש איגוד רופאי הילדים בישראל. שלום, פרופסור גרוסמן. שלום וברכה. אז קודם כל, מה ההמלצה שלכם לאור ההתפרצויות המקומיות האלה שאנחנו רואים עכשיו? ההמלצה שלנו היא בעצם חופפת את ההמלצה של משרד הבריאות. אנחנו היינו שותפים למשרד הבריאות בכל הצעדים שהוא המליץ עליהם. אנחנו היינו שותפים מלאים גם להחלטה לפני 4 שבועות שנוסחה אחרת, מי שרוצה יוכל להתחסן ומי שלא, לא, ורק לחסן קבוצות סיכון. הנתונים שעמדו אז בפנינו ובפני המשרד היו מסוימים, והנתונים היום, בשבוע האחרון, ממש בשבוע, 10 ימים האחרונים, שכל המדינה הופתעה, גרמה לשינוי מדיניות, אבל אני רוצה להבהיר ששתי החלטות, גם החלטה של אז וגם החלטה של עכשיו, הן נשענות על העובדות הידועות באותה רגע. זאת אומרת, זה לא חוכמה למתוח ביקורת על החלטות שהיו בעבר, אני יכול לסמוך את ידי כמי שהיה שותף מלא לכל הדיונים. ההחלטה שלפני 4 שבועות הייתה מבוססת על מה שעמד לפנינו לא, אז, והיום... לא, הכל בסדר, אנחנו מסכימים שאפשר לשנות את הדעה לפי הנתונים, זה ברור שזה הגיוני. אני רוצה לקחת אותך למקום אחר, כי כבר אמרת שאתם ממליצים לחסן, אני רוצה לשאול שאלה אחרת. אנשים פונים אלינו, אני אומר לך, גם עכשיו בפייסבוק, תוך כדי, וכותבים על הסכנות, על החשש שלהם מלחסן את הילדים. אתה יכול להרגיע אותם? אני ממש יכול להרגיע. קודם כל, אני אחלק את דברי לשלושה חלקים. ראשית, לגבי תופעות הלוואי השכיחות של אחרי הזרקה, אני חושב שאפשר לצפות לאותם הדברים בדיוק שחווינו בחיסוני המבוגרים, היינו כאב במקום ההזרקה, אולי חולשה, יום יומיים, זה יקרה כנראה בעקבות המנה השנייה, יותר בעקבות המנה הראשונה. כל הדברים שכולנו חווינו כמבוגרים שהתחסנו, אני חושב שאפשר לצפות שגם המתבגרים, הנוער יחווה, בכך אין שום חידוש, אני חושב שזה לא אמור להדאיג איש. לגבי הנושא של הדלקת בשריר לב, אותה תופעה שבאמת לקח זמן עד שמשרד הבריאות ניתח אותה לעומק והבין את ההיקף שלה, אני יכול לומר בוודאות שהתופעה הזאת היא נדירה, היא קורית לאחת לכמה עשרות אלפים של מתחסנים במנה שנייה. יש לנו היום גם עדות מארצות הברית. ארצות הברית התחילה לחסן גילאי 12-15 כבר לפני חודשיים. יש היום כבר 2.5 מיליון מתבגרים בני 12-15 שחוסנו בשתי מנות, ולא שמענו משם שום זעקה ושום קריאה על כך שיש דלקת בשריר הלב בצורה משמעותית. היה ותקרה דלקת בשריר הלב, באותה כתות הפרעת לוואי נדירה, אני יכול להרגיע שמדובר כאן בדלקת שהיא קלה, מעט מאוד מהמקרים הם מגיעים למצבים שהם מוגדרים אצלנו בקלינית כמצבים קשים, ממש שכיחות נמוכה ביותר. בוא נדבר רגע, פרופסור גרוסמן, במונחי סטטיסטיקה, על הסיכוי לחוות קורונה, אל מול הסיכוי לחוות דלקת בשריר הלב, שלא לדבר על הסיכונים שבקורונה. אז אני אומר, המשוואה המספרית היא מאוד ידועה, המשוואה אומרת שאחד ל-3,000 ילדים מאומתים עלול לחוות קורונה קשה, ואחד ל-120,000 מחוסנים עלול לחוות דלקת שריר לב קשה. זאת אומרת, אחד ל-3,000 מול אחד ל-120,000, כך שמבחינה מספרית ברור לגמרי שהיתרון מול הסיכון בהתחסנות גובר. וזה המבחן לכל חיסון. ברגע שכף היתרון גוברת על כף הסיכון האפשרי, החיסון מומלץ נקודה. אנחנו לפני 4 שבועות שראינו קורונה אפס, אמרנו להמתין עם ההחלטה, אבל זה לא שחשבנו אז שהחיסון לא טוב, גם אז חשבנו שהוא עומד בקריטריון של תועלת מול סיכון, אלא שפשוט היה אפשר להמתין מעט. היום, בימים האחרונים, אנחנו רואים שאנחנו בסיטואציה אחרת לגמרי, ולכן אנחנו חוזרים... זאת אומרת, עכשיו אני לוקח אותך רגע, אתה יודע, אחי לאישי, אם זה הבן או הבת שלך, בן ה-12 או ה-12, אתה... וחסן אותו בלי לחשוב פעמיים. חד משמעית, ואני רוצה אולי רק להשלים את החלק השלישי של מה שאמרתי על תופעות לוואי אפשריות. תראו, יש הרבה דברים שאין להם שחר ביולוגי. העובדה שזה יכול בעתיד לפגוע בפריון או בהתפתחות, כיוון שמדובר בנערים ומתבגרים, רבותיי, אין לזה שחר. אנחנו מדברים כאן על דברים שאין להם שום היגיון ביולוגי, אין, אני יודע שהשמועות רוחשות באינטרנט ובדארק אינטרנט, אבל תאמינו לי, הדברים האלה הם חסרי ביסוס. הנקודה היחידה שיש עליה קרקע מוצקה, זה אנשים דלקת שריר הלב, אבל ניסיתי להבהיר לכם איפה אנחנו עומדים מבחינת יתרון מול חיסרון. אגב, אחד הדברים הכי מקוממים ששמעתי, זה בני נוער שרוצים להתחסן, וההורים שלהם מנסים להניע אותם מלעשות את זה. באמת, אחד הדברים המפרכים, פרופסור אדלר, רצית לו. כן, אני, פרופסור גרוסמן, תן לנו קצת דאטה לגבי פוסט קורונה בילדים. ילדים שחלו בקורונה ולא מתאוששים.
יש מעט מאוד, שאלה מצוינת, יש מעט סדרות על כך בעולם, זה עבודות שמתחילות רק עכשיו, יש מספרים מהעולם שמדברים על 10% מהילדים שהיו, חוו קורונה סימפטומטית, שהם עלולים להיכנס למה שנקרא long covid, שזה אותם תסמונת מאוחרת של קשיי נשימה ועייפות וחוסר אנרגיה וכן הלאה, אי חזרת חוש הריח גם כן. בארץ יש כמה מרפאות במספר בתי חולים שהן נקראות מרפאות ילדים מחלימים, אין עדיין נתונים שאפשר להציג אותם בצורה ברורה לציבור, אבל אין ספק שהדבר הזה קיים, הוא קיים כנראה בשכיחות לא מעטה, 10%, אם ניקח את המספרים העולמיים, זה בכלל לא מעט. זה המון. ולכן, נכון, ולכן אני חושב שזה אחד השיקולים בהחלט, בהחלט. אני לא מדבר כרגע על אשפוזים, אני לא מדבר כרגע על טיפול נמרץ, שגם אלו דברים שהיו בשנת הקורונה. אז אני חייב להגיד לך, אני חייב להגיד לך, כקרדיולוג, מגיעים אליי גם ילדים, כי אנשים הם חסרי אונים, עם לונג קוביד, שהילדים על הפנים. מדהים. על הפנים, עם תחיקרדיות, עם עייפות, עם חוסר תפקוד, צריך לזכור את זה. זה אחרי המחלה, לא אחרי החיסון, אחרי המחלה. חבל שאנשים לא מקשיבים לפרופסורים, ויותר מקשיבים לפרופסורים. כן, שאגב, זה לא קשור לחומרת המחלה. אני מסכים לחלוטין. אתה צודק ב-100% במה שאמרת כאן. אוקיי, פרופסור צחי גרוסמן, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה רבה. תודה לכם.